português, Em português, compre um parceiro. Parceiro. Parceiro, זאת אומרת, שיתוף פעולה, שותף, בכל מיני סוגים. אני חושב שזה הדבר החשוב ביותר. מוסדות פה יעבירו את הרפורט, את הדוח. חברות ירצו to be parceiros, to be together. ואני חושב שהחשיפה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, בגלל שברזיל הולכת לעבודות ולאירועים הכי גדולים בעולם, מ-2011 עד 2016. אז אנחנו חושבים בזמן הנכון להיות פה.